אז יש מבחן בדיני חוזים ממש עוד מעט, יופי. אנחנו הולכים לפרק את אחד הנושאים הכי מרכזיים שיש, תרופת האכיפה. נסביר הכל מאפס, ממש צעד אחר צעד, כדי לוודא שנגיע למבחן מוכנים ב100%. אז בואו נראה איך אנחנו הולכים לעשות את זה. נתחיל מהבסיס של הבסיס. מה זו בכלל הפרת חוזה? משם נצלול לתרופה הכי חשובה, מלכת התרופות של דיני החוזים, ואז נבין מתי בדיוק ולמה בית המשפט לא ישתמש בה. ובסוף, הכי חשוב, נסכם הכל למפת דרכים ברורה ופשוטה, שתעזור לנתח כל שאלה במבחן. אוקיי, אז בואו נתחיל מהיסודות. מה בעצם קורה מבחינה משפטית כשהבטחה שכתובה בחוזה פשוט לא מתקיימת? תראו את הדוגמה הפשוטה הזאת. היא ממחישה את לב העניין. הפער הזה, בין ההבטחה לרכב מושלם לבין המציאות של פנס שבור, הוא בדיוק מה שהחוק מכנה הפרה. וברגע שיש הפרה, כל המנגנון של דיני התרופות נכנס לפעולה. ושימו לב, ההגדרה המשפטית להפרה היא בכוונה מאוד מאוד רחבה. בעצם כל סטייה ממה שהוסכם, לא משנה אם היא קטנה או גדולה, נחשבת להפרה. אם לא עשית בדיוק את מה שהתחייבת לעשות בחוזה, הפרת אותו. אוקיי, אבל רגע, אם כל סטייה הכי קטנה היא הפרה, זה יכול להוביל לתוצאות קצת אבסורדיות, לא? נכון, ובדיוק בשביל זה, מערכת המשפט משתמשת בעיקרון תום הלב. בית המשפט לא ייתן לאדם לנצל הפרה ממש זניחה, כמו כמה גרמים שחסרים במשלוח של טון תפוחים, רק כדי להתאמר בצד השני. עמידה דף כוונית כזאת על זכות קטנטנה יכולה להיחשב בעצמה כפעולה בחוסר תום לב. טוב, אז הבנו, יש הפרה. מה עכשיו? מה הכלי המרכזי והחזק ביותר שהחוק נותן לצד שנפגע? ופה מגיעה נקודת המפתח, ואם יש משהו אחד לזכור, זה. ברירת המחדל של החוק היא לא יאללה בואו נבטל את החוזה, או יאללה בואו נשלם כסף, ממש לא. ברירת המחדל היא פשוטה. הבטחת, תקיים. זוהי תרופת האכיפה, והיא נחשבת, ובצדק, למלכת התרופות בדיני החוזים בישראל. וזה סופר חשוב להבין, אכיפה זו לא איזו בקשה יפה או המלצה. זה צו של בית משפט. כלומר, המדינה עם כל הכוח שלה עומדת מאחורי הצו הזה כדי להבטיח שהחוזה יבוצע בדיוק כפי שהצדדים הסכימו. אבל, וכאן מגיע האבל הגדול, הכוח הזה לאכוף חוזים הוא לא אבסולוטי. החוק מבין שלפעמים פשוט אי אפשר או לא נכון לכפות על קיום החוזה, וכאן אנחנו מגיעים לחלק הכי קריטי במדריך הזה, החלק ששווה את כל הנקודות במבחן, 4 החריגים לאכיפה. המספר שצריך לקעקע בראש הוא 4. פשוט. 4 מצבים, 4 סייגים, שבהם בית המשפט יגיד, עד כאן. במקרה הזה, אנחנו לא אוכפים. אז הנה הם, 4 החריגים במבט מהיר. ועכשיו, בואו ניקח כל אחד מהם ונפרק אותו לגורמים, עם דוגמה פשוטה שתעשה לנו סדר בראש. אוקיי, חריג מספר 1. תחשבו על המקרה הזה. התשובה היא, ברור שלא. וזה החריג הראשון והכי אינטואיטיבי. אי אפשרות ביצוע. החוק הוא פרקטי, הוא לא ייתן צו שאי אפשר פיזית ליישם. מה הטעם? אם הנכס נשרף או שהבניין מעולם לא נבנה, אי אפשר לאכוף את המסירה שלו. במצב כזה כמובן הנפגע יקבל פיצויים, אבל לא אכיפה. יופי, נעבור לחריג השני, שהוא הרבה יותר אישי. שוב, התשובה היא לא מוחלט. וזה החריג השני, שירות אישי. המחשבה פה היא מאוד בסיסית ומוסרית. בית המשפט לא יהפוך אדם לעבד. הוא לא יחפה על מישהו לעבוד, ליצור או לתת שירות שמבוסס על הכישרון האישי שלו בניגוד לרצונו. זה קו אדום. יפה. בואו נדבר על החריג השלישי, שהוא כולו עניין של, ובכן, היגיון כלכלי ומשאבים ציבוריים. וזה בדיוק החריג השלישי, אכיפה שדורשת פיקוח בלתי סביר. תחשבו על זה רגע, למערכת המשפט יש משאבים מוגבלים, זמן של שופטים, כסף של המדינה, היא לא יכולה להקדיש את כל המשאבים האלה כדי לרדוף אחרי קבלן קטן ולפקח על כל בורג שהוא שם. אם העלות למערכת גבוהה מדי ביחס לתועלת, בית המשפט פשוט יגיד לא. אוקיי, ואנחנו מגיעים לחריג האחרון. והוא אולי הכי מעניין, הכי גמיש והכי חשוב. חריג הצדק. וזהו החריג הרביעי והאחרון. אכיפה בלתי צודקת בנסיבות העניין. תחשבו על זה כמו על שסתום ביטחון של המערכת. זה בעצם סעיף סל שנותן לשופט את הכוח להפעיל שיקול דעת ולהגיד, תשמעו, על הנייר אולי צריך לאכוף, אבל במציאות, בנסיבות הספציפיות של המקרה הזה, זה פשוט ייצור עוול. זה לא יהיה צודק, ולכן אני לא אוכף. מעולה. אז עברנו על הכלל ועל 4 החריגים. סיימנו את החלק התיאורטי, עכשיו לחלק המעשי. איך לוקחים את כל הידע הזה והופכים אותו לתשובה מנצחת במבחן? וזה, חברים, המתכון להצלחה. זו מפת הדרכים. בכל קייס, בכל שאלה, הולכים לפי השלבים האלה. 1. מזהים אם בכלל יש הפרה. 2.
קובעים שהכלל הוא אכיפה. 3, וזה השלב הקריטי, בודקים באופן מסודר את 4 החריגים. האם החוזה לא ניתן לביצוע, האם זה שירות אישי, האם הפיקוח בלתי סביר, והאם האכיפה בלתי צודקת. ורק אחרי שעברתם על כל 4, מגיעים לשלב הרביעי וקובעים את התוצאה הסופית. אם עובדים ככה, אין סיכוי לפספס. וכל זה משאיר אותנו עם השאלה הגדולה באמת, שהיא לא רק למבחן, היא בעצם הלב של דיני החוזים, מהו צדק? האם צדק זה לאכוף כל הבטחה, יהיה מה שיהיה, פשוט כי מילה זו מילה? או שאולי לפעמים הצדק האמיתי הוא דווקא הגמישות, היכולת להבין שלא תמיד הפתרון הצודק נמצא במילה הכתובה? זה בדיוק המתח הזה שהופך את כל התחום הזה למרתק כל כך.